מוכרת לכולנו כאלמנתו של הרב רזיאל, זכרו לברכה, אבל היא פחות אוהבת שמגדירים אותה ככה. היא עלתה מצרפת בגיל 8 וגדלה בכפר סבא. את רזיאל היא הכירה שהתנדבו יחד בעמותת חברים לרפואה. הם נישאו ויש להם 6 ילדים. מאז הרצח היא מרצה על הסיפור שלה, משתפת ברשת ולמדה להיות חובשת. בימים אלה היא גם הוציאה ספר חדש. ערב טוב, יעל שבח, מה נשמע? ערב טוב, ברוך השם, מצוין. קודם כל, תודה שבאת. וזו תקופה כזאת שאנשים לא תמיד רוצים לבוא לאולפנים, וזה מלחיץ אותם. כן. אז שמחה שהגעת. בואי נדבר דווקא על הספר. מתי התחלת לכתוב אותו? בליל הרצח, ממש. אני לא כתבתי לפני. זאת אומרת, כתבתי פה ושם מכתבים לגננות וכאלה דברים, אבל ממש כתיבה ספרותית. תדעי לך שמכתבים לגננות תמיד יש אימא, שהיא עושה כאילו שזה אחריות שלה, זה את. כן. אוקיי. ובעצם בליל הרצח ממש, אחרי שככה סיימנו את כל העניינים הטכניים, אחרי שהודעתי לילדים שלי, ואחרי שכולם כבר פינו אותי להתאבל באמת עם עצמי בבית, אז פשוט ישבתי והתחלתי ממש לשחרר רגשות, וכתבתי את השיר פתיחה בעצם שיש בספר הזה. ואחר כך, במשך כל החודש, לא כל כך ישנתי, אפשר לומר שבשלוש שנים האחרונות אני לא כזה ישנה כמו שצריך, ובאמת פשוט מה שאני עושה במקום לישון זה לכתוב. בטח בחודש הראשון, בחצי שנה הראשונה, ממש כמעט כל יום הייתי כותבת משהו. לאט לאט הבנתי שזה ממש כאילו מתלקץ להיות איזשהו ספר. זה לא רומן, זה ספר שהוא סוג של לקסיקון כזה, שמסודר לפי, קוראים לו א' אלמנה, והוא מסודר לפי א' ב', ובכל ערך יש בעצם כמה וכמה אפיזודות מהתקופה שעברנו בשנתיים בעצם הראשונות מיד אחרי הרצח, עם תובנות, עם קצת סיפורים על הילדים שלי. אז הספר הוא מיועד רק למי שעבר שכול או ממש לא? ממש לא. הספר הזה הוא סוג של חלון, או כאילו אפילו תיווך לעולם בצורה קצת יותר נגישה. על מה עובר עליי, באופן אישי עליי, אבל אני מבינה שזה מדבר הרבה על אלמנות גם, כי הרבה מגיבות לי, שזה מאוד מדבר עליהם, בעצם מיד אחרי השבר הזה. מה קורה, ואיך איך קמים, ומה עושים, ומה עזרים, ומה הנפילות, וכשיש פוסט טראומה והטיפול, ובעצם ממש כל המסע. את יודעת, כשהעמקתי ככה וקראתי את כל התחקירים עלייך, וזה לקראת היום, ואמרתי, וואי, יש לי שישה ילדים. ואמרתי, איך מצליחים לתפקד, אני מדברת הכי כאילו יבש, אז היא רגשי עכשיו להכיל אותם, ונניח את זה שזה בכלל נראה לי עולם. אבל ביבש, בפרקטיקה של היום-יום, איך את עושה את זה? אז אני רוצה לומר שאין קסם, אני בדיוק כמוך, אני לא מצליחה לתפקד ביום-יום, יש לי המון המון עזרה. מיד אחרי הרצח, אני מתרגשת נורא לומר את זה, כי ממש בימים אלו, קורה משהו מאוד משמח בעקבות זה. מיד אחרי הרצח הגיעו לביתנו 3 בחורי ישיבה, כאילו הגיעו הרבה ומתוכם נשארו בעצם 3, שרזיה לימד בישיבה שלהם, והם בעצם הפכו להיות מין עמוד תווך בבית, ממש כאילו מעטפת רוחנית, הם היו מגיעים אחרי צהריים, בימים שלא תפקדתי, הם אלה שהכינו ארוחות בוקר, צהריים, ערב, קילחו את הילדים שלי, ארגנו אותם, השכיבו אותם, היו איתנו שבתות, ליוו אותנו, בנוסף יש גם בחורה שהיא איתי גם כן כל הימים, ממש מיד אחרי הרצח. וזה כאילו המעטפת, מה שהצליח להשאיר אותי עם הראש מעל המים בתקופה ההיא, בימים אלו אחד מהם מתארס בשעה טובה. וואי, בשעה טובה. זה ממש ממש, אני מרגישה שאני מחתנת ילד, זה ממש מרגש. והם עדיין איתנו, כן? זה לא שכאילו הם היו והלכו, הם פשוט הפכו להיות חלק מהמסע, וממש הפכו להיות בני בית עד היום. וזה חסד מאוד מאוד גדול, גם הקהילה שאיתה אני נמצאת, מאוד מאוד מקיפה ועוטפת עד כמה שאפשר, ההורים שלי, המשפחה שלי, המשפחה של בעלי שמגיעים פעם בשבוע, כל יום רביעי להיות לעזר. וכמובן, יש את הימים שאני לא עושה, שקורסים, שפשוט כאילו, את יודעת, אני מרשה לעצמי, שים להם קורפלקס עם חלב, בייביסיטר סמי הקבאי או הבייביסיטר התורן, והם בסדר, הם יוצאים מזה בסדר בסוף, הם כבר גדולים, והם... את אומרת שאת נותנת להם קורפלקס, זה אותו דבר אצלי, זה לא... יש ימים שגם לי אין כוח, כאילו, קחו את הקורפלקס. לא, האמת שכאילו, לפני שרזיאל נרצח, באמת, אני באמת החזקתי את הבית ביד רמה, כי הוא היה אברך, והוא היה מגיע הביתה, היו לו עוד 1001 דברים שהוא עשה, כמו שאמרת, טוב, אני נהייתי חובשת, בגלל שהוא היה חובש. והוא היה מועל, והוא היה שוחט, והוא היה, איש פעלים כזה, רב פעלים, רב תכליתי. ואני כאילו יותר שמרתי על הגרעין בבית, גם לי היו המון תחום העניין והכל, אבל הבית היה בעיקר מה שהחזקתי בו, אז כאילו היו המון ימים שבאמת הייתי מהבוקר עד הערב עם הילדים, לפעמים אפילו לא היה ישן בבית, והייתי איתם כל הזמן, ו,
ואיכשהו המנוע לעשות את זה היה הרבה יותר חזק מאשר אחרי הרצח. אחרי הרצח, פתאום להישאר איתם לבד כמה שעות, הרגיש לי שאני, אני, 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 כאילו, זה סוגר עליי, אני עומד למות, אני לא עמוד בזה. וכאילו, ניסיתי להבין למה, את יודעת לעשות את זה, כבר עשית את זה בעבר. עד שהבנתי שבאמת, בסופו של דבר, הוא היה מי שהזין את המקור הזה, והיה לי, את יודעת, אפשרות לפרוק את זה איתו ולאבד את מה שהיה, וגם ידעתי שהוא עומד להגיע מתישהו. עכשיו זה כזה, כאילו, טוב, עברו 3 שנים, בשנה הראשונה זה היה ממש קשה, הרגשתי שאני נושא את הכל לגמרי לבד. גם היום אני מרגישה ככה, אבל היום למדתי... לחיות עם זה. לשמוח מזה, כן. ולשמוח מזה, כן? לשמוח מזה. וואו, כן. זה... כן, גיליתי את הילדים שלי, תראי, הם הפכו להיות פרטנרים על מלא. וכמו שאמרתי, גם יש לי המון עזרים שהם גם פרטנרים על מלא. מה הטווח גילאים? הגדול הגדולה בקטן? בת 13.5 כבר, הקטן בן 3.5. לא, זה מטורף. כן, תדלגי בין שנתיים כל אחד. כן. וואו. אבל הם שם, הם ממש לעזר, כאילו... וגם אני קצת משתפת אותם, כשכתבתי את הספר, הם ממש חלק, וחמודים כתבו לי כזה בהצלחה כשהוא יצא, והלכתי לראות, ומה ש... זה ללמוד לחיות קצת איתם. אבל אני חושבת שלכל הדברים יש הסבר רוחני, זאת אומרת, לחסך הזה. זה לאו דווקא רק כי ידעת שהוא צריך להגיע. זה היה האור שלך. זה היה האור שלי, כן, לגמרי. זה המנוע, זה הכוח, הכוח המניע, אבל... עם הרבה עבודה, למדתי להטמיע אותו בתוכי, באמת להפוך אותו לכוח פנימי, שעדיין הוא נובע מאוד מתוכי, ואני המון אומרת את זה גם לילדים שלי, שכאילו, הנוכחות שלו קיימת. מדהים. וכל זמן שאנחנו רק ניתן לו עוד ועוד כוח, אז הוא יגדל ויתעצם בתוכנו. אני ממש מרגישה את זה, במיוחד עכשיו בימים האלה של חנוכה ושל ההזכרה עוד מעט, זה מאוד מורגש שהוא חלק מאיתנו. כך. מדהים. ובאמת, מאז הרצח, את בחרת מאוד לשתף בחוץ את כל מה שעובר, וגם להשתמש הרבה בהומור שחור, וזה כאילו הדרך שלך להתמודד עם כל ה... אני חושבת שהדרך שלי להתמודד היא באמת לדבר על זה. לדבר על זה. והפחד שלי הוא שאם אני אדבר על זה יותר מדי, במקום הכואב, אז אנשים פשוט יהיה להם קשה להקשיב לזה. כי זה באמת, זה קשה. כמה אתה יכול לשמוע על קושי ועל כאב של בן אדם? זה קשה, זה כואב. אז התחלתי באמת, כאילו, לתווך את העולם שלי באופן כליל, כאילו, בהומור ובשפה כלילה ובניואנסים שכל אחד מאיתנו מתמודד איתם ביום-יום. וגיליתי שבאמת, כאילו, גם לי זה הרבה יותר קל לשתף מה עובר עליי, וגם אנשים צמאים לשמוע את זה. אז פשוט, זה הפך לכלי העיקרי, בעיקר ההומור. ההומור, זה לא כלי תרפויטי שלי, זאת אומרת, זה תמיד היה חלק מהחיים שלנו. גם רזי אליה בן אדם עם המון המון הומור. ובאמת, כאילו כשאני מדברת עם אנשים ואני משתמשת בהומור, זה עוזר לי לשבור את הקרח הזה, לשבור את המבוכה הזאת של כאילו, אוקיי, אחד אמור לגשת לאלמנה, אז כשהם רואים שאני כאילו מצליחה להקליל את זה, זה עוזר להם להפוך להיות... להתמודד עם זה. חלק מזה, כן. ואיך את... זאת אומרת, ברגע שיצאת עם הכל ואת מדברת ואת פתוחה, את מרגישה שאת יותר שומרת על הילדים ככה, כי... או הפוך, ואת בעצם חושפת אותם יותר? אני רוצה להחזיר את השאלה אלייך. זאת שאלה שכולנו מתמודדים איתה בסוף. כאילו, כל מישהו טיפה בפרונט, הוא באמת שואל את עצמו רגע, ומה עם הילדים, ומה... אז תראי, כאילו, אני לא יודעת להסביר, אבל יש איזושהי החלה מסוימת בבית שלי, לאופן שבו בחרתי להתמודד, עד גבול מסוים. זאת אומרת, הבנות הגדולות שלי, כשאני עוברת את הגבול, הגדולות, את יודעת, כאילו, 14, 13, 12, הן יודעות לומר לי, די, אמא, די, לא היית בבית יותר מדי זמן, אמא, אנחנו לא רוצים שתצלמי את זה. אם את תפסיקי לפרסם, הן יודעות לומר את זה. למזלי, זה כמעט ולא קורה. זאת אומרת, הן, להגיד לך שהן אוהבות את הבמה, אני לא יודעת, אבל הן בסדר עם זה שאני שם, בינתיים. כן. הבן שלי הקטן כבר כאילו אומר לי, אמא, מתי תפרסמי גם אותי? אז כאילו, את יודעת, אני מנסה מאוד לשמור. כן. ולשמור על הבריאות שלנו, של כולנו. אבל כיוון שזה כלי התמודדות אצלי, אז אני מאוד משתפת אותו בהם, כדי שהם יבינו שזה באמת עוזר לי להיות יותר אני. עצם זה שאת... משתפת עוד אנשים. כן. מדהים. בואי נחזור רגע לרצח. מה הרגע שאת הכי זוכרת? לא, זה סיטואציה אחת שפשוט אין רגע שאפשר לשכוח. אני זוכרת כל פרט ופרט... כל שנייה מה היה? מדויק. ברמת דיוק מאוד גבוהה. מהרגע של הטלפון, התקשרתי אליו. הוא היה אמור להתקיים שיעור תורה אצלנו בבית, הוא היה בדרך הביתה. והתקשרתי לשמוע איפה הוא נמצא ומתי בדיוק הוא מגיע. והוא ענה לי לטלפון
ממש רגע, עוד לא שמעתי צליל חיוג אפילו, והוא מיד ענה לי לטלפון ואמר לי, הוא אמר לי, ירובי, אני בכניסה לחוות גלעד, אני פצוע. זה כאילו ככה שמעתי על זה בעצם. זאת אומרת, אני הייתי הראשונה בעצם שהבינה שקורה שם משהו, ואז באמת דיווחתי למדע, ובעצם את כל הרגעים האלה, את הרגע שהבנות שלי שומעה, זה היה 8 בערב, אז הם, אמנם כולם היו במיטות, אבל את יודעת, הם חלקן היו ערות, והם... כבוד. היה שיעור תורה, אז את יודעת, הם כן, היו כן. קצת שקט בבית. כן. ואז הם קפצו מהמיטות ובאו אליי, מה קרה? מה? ואני מאוד מנסה, את יודעת, לשדר שהייתי באמת בתחושה שהכל בסדר. לא הבנתי שזאת הסיטואציה שאליה נקלעתי. עד, ממש עד לרגע שבו אני מקבלת את הבשורה, לא היה לי מושג. וזה מה שאני אומרת להם, תקשיבו, דיברתי איתו, והוא היה נשמע בסדר, בואו נשב, בואו נתפלל, בואו, הכל בסדר, יספרו לנו אחר כך, לא יודעת, יטפלו בו, יפנו אותו לבית חולים. בלי פאניקה. וזה רגעים שאי אפשר לשכוח, באמת, כאילו, את הפרצוף שאני מאוד ניסיתי לשמור עליהם. אני זוכרת את החוויה הזאת, את הקול הפנימי הזה שאומר, תעשי הכל כדי שזה לא ייכנס להם לעולם. וזה כאילו, אתה יודע, זה שתי קולות בתוכי שנורא התחבטו אחד בשני. כאילו, מצד אחד, ללכת לשם ולשמוע מה קורה ולהתעדכן, איפה הוא ומה קורה לו. ומצד שני, כאילו, את לא יכולה להפקיר אותם, הם פה עכשיו רוצים תשובות ממך. ואתה יודע, זה העיר את כל הבית, וגם התחילו להגיע אנשים ושכנות, וזה כאילו... אני חושבת שבסוף הרצון ההישרדותי הזה, לשמור על הכל בסדר, מדהים. זה היה כאילו, זה ממש אחז חזק באותה סיטואציה, עד שבא בעצם חובש בכיר, חבר של רזיאל, וביקש ממני להצטרף אליו לנסיעה לבית חולים. ואז באמת כאילו הבנתי שכאילו, אוקיי, יש פה עוד משהו שנדרש ממני לעשות חוץ מלשמור על הילדים שלי. ומה קורה בדרך? בדרך ביקשתי לעצור בזירת הפיגוע ולהביא לי את התפילין שלו. כי את יודעת, האוטו נסע, וכאילו, חשבתי, אוקיי, כאילו, התפילין באוטו, לפחות תביאו לי את התפילין, כי לא משנה מה קרה. אני כאילו, את יודעת, המקסימום שיכולתי להכניס לעצמי לראש, זה שולחים לקטוע לו יד או רגל. לרגע אחד לא האמנתי שאני נכנסת לסיטואציה כל כך נוראה, אז אמרתי, כאילו, לא משנה איפה אנחנו הולכים, מה קורה איתו, תפילין, הוא יצטרך מחר בבוקר. מדהים. וכאילו, באמת לא מביאים לי את התפילין, כי את יודעת, זה זירת פיגוע, ועד שחוקרים, עד שהכל. אז המשכנו לבית חולים. ראיתי את הרכב? זאת אומרת שאת נוסעת? זהו, שראיתי, ואחרי זה שאלו אותי, איך לא שמת לב, איך לא הבנת. ולא, היה כאילו משהו מאוד מדחיק, שהצליח להזיז הכל הצידה. אני חייבת לומר שכל מי שהיה סביבי כבר הבין מהסיטואציה. אפילו בהודעות, כבר רצו הודעות. ויוסי דגן, ראש המועצה, שהצטרף אליי לנסיעה, איכשהו הצליח לגנוב לי את הטלפון. ואתה כאילו, עזבי, מעצחה, התחילו, התקשר אליך, כל מיני זה, תביא, אני אשמור לך על הטלפון. והוא באמת הציל אותי באותם רגעים מלקבל את ההודעה בצורה מקולקלת, כי באמת כבר רצו הודעות, שבוחדה אני אמת, ואני בכלל, ממש, אני אומרת לה, ראיתי בתסריט של, אני עוד, בכניסה לבית חולים, עוד אומרת לאביאל, החובש, אני אומרת לו, וואי, רזיאל לא יודע להיות פצוע. יהיה לנו מאוד קשה, איך נסתדר עם, כאילו, הוא יודע לטפל בפצועים, הוא לא יודע להיות פצוע. וואו. כאילו, זה מה שעובר לי ידע. בראש. כולם ידעו כבר, כן. והוא לא אומר לך כלום? את יודעת, עד שלא מגיע הרופא ואומר בעצמו, אז כולם כזה, את יודעת, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הפורענות, אז כאילו, מן הרחמים. אז יש איזה רצון כזה להגיד, אוקיי, אני לא בטוח ב-100% שזה הסיפור, אבל זה היה, מהרגע שפינו אותו כבר, אני חושבת שכולם הבינו לאן זה הולך. אז איך סיפרו לך בסוף? הרופא, נכנס רופא, לא יודעת, נכניס אותנו לזה חדר משפחה כזה, כבר ישבו שם ההורים, וכאילו כבר הגיעו לשם הרבה אנשים שחיכו לי, אני הגעתי מהשומרון, ההורים שלי הגיעו מכפר סבא, זה בכל זאת היה קצת... הם כבר ידעו? מרחק. לא. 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 ואז הגיע רופא, וצוות רפואי, ובאמת אמרו את הבשורה הזאת, שהיא... אם את שואלת אותי מה הדבר שאני הכי זוכרת, אז זה באמת את התפאורה הזאת שהייתה שם מסביב, ממש כמו סצנה בתיאטרון, כאילו, טרגדיה. פשוט, הרופא מגיע וכל האור עליי. והוא מדבר אליי, זאת אומרת, כולם שם ורוצים לשמוע אותו, אבל הוא מסתכל לי בעיניים ומדבר איתי. ואומר לי את המילים האלה, שכולם מסביבי כבר הבינו. אני לא מבינה. אני מחכה שהוא יגיד את הפאנצ'ליין. הוא אומר לי, רזיאל הגיע אלינו ללא רוח חיים. ניסינו לעשות מה שאפשר, לצערנו, רזיאל נפטר. וכולם כבר מסביבי בוכים ומבינים לאן זה הולך, וצעקות וננקים. ואני משתיקה אותם. הוא לא סיים. הוא צריך יש עוד משהו שהוא רוצה לומר.
והוא מסתכל עליי, פשוט מסתובב והולך. ובעצם כאילו, אתה, באותו רגע זה היה, אני חושבת, הרגע, אני לא רוצה להגיד שהבנתי באותו רגע, כי לא הבנתי באותו רגע, אבל זה היה הרגע שבו בעצם זה היכה בי, זה נחת עליי, ובתגובה הכי טבעית, באמת, אחרי זה גיליתי שיש ספר כזה שקוראים לו אישה בורחת מבשורה. נכון. ובאמת, זה בדיוק מה שעשיתי, פשוט התחלתי לרוץ, חרב, פשוט רצתי לכיוון היציאה מבית חולים, בראש שלי, מה שאני שומעת זה, את צריכה לחזור הביתה, לסגור את דלת הבית, לא קרה כלום, עוד מעט הוא חוזר. זה כאילו הקולות הפנימיים האלה שהם פשוט, לא צריך להסביר אותם, הם כאילו מנסים... להדוף ולשמור עלייך, לשמור על איזשהו משהו. זהו, ובעצם כאילו אין לך לאן לברוח, זה לא שבאמת יש מוצא מהבשורה הזאת. באותו רגע כעסת? לא. לא, באותו רגע פחדתי, פחד מוות. באותו רגע, אחרי שכאילו, אח שלי הבין שאני הולכת לצאת החוצה ויש כבר צלמים והכל, אז הוא ממש תפס אותי שאני לא אברח החוצה. והביא אותי לאיזה חדרון כזה קטן וישבו שם ההורים שלי איתי. אני ממש זוכרת את הלב שלי פשוט, כמו איזה תקף חרדה מאוד מאוד חזק. עוד שנייה קורס מהפחד, פחד תהומי כזה. אני רואה את כל החלומות שלי, כל התכנונים שלי בחיים, פשוט מתנפצים אחד לנגד השני, כאילו, החל מטסט לרכב שהייתי אמורה לעשות למחרת, וקלה ב, לא יודעת, עוד איזה שניים, שלושה ילדים שרציתי שיהיו לי, לא יודעת, זה אולי טיול שרצינו לעשות עוד מעט, והכל, כאילו, אני ממש, קצת כמו תמונה כזאת, לשם. פשוט, כאילו, משהו מגיע, פשוט שובר לך את הפסלים, אחד אחרי השני, זה החוויה, כאילו, מה ש... פשוט... מחבל לך את האורות, משאיר אותך בחושך. כעס הגיע הרבה הרבה אחרי. התחלה מגיע רק העצב. מגיע השבר, הכאב, זה לא עצב אפילו עדיין. גם העצב מגיע, אני חושבת שהעצב האמיתי אצלי הגיע רק בהזכרה הראשונה. רק אז באמת, אז היה לי עצוב, עצוב באמת, כאילו בהגדרה הייתי עצובה. זאת אומרת שכל ההתחלה את יכולה, הרגש המלווה הוא פחד. פחד וכאב, זה פשוט כאב. כאילו אתה, זה כאילו כמו, באמת כמו לחטוף קביעה מאוד מאוד כואבת, שבהתחלה אפילו לגעת בה, אפילו לחבוש אותה עדיין אי אפשר, כי זה פשוט מאוד מאוד כואב. ואז לאט לאט, את יודעת, מתחילים לגשת ולחבוש, אבל כל ההתחלה זה פשוט, אי אפשר להרגיש את זה בכלל, אי אפשר לעכל את זה. טוב, אנחנו מיד נמשיך, אנחנו צריכים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר חוזרות, תישארו איתנו. חזרתם אלינו, איתי נמצאת יעל שבח. את יודעת, אני מרגישה שבשיח בינינו את הרבה יותר חזקה ממני. את כאילו כבר... אולי אני מאוד אשמח לחשוב ככה, שהיום את כבר הרבה יותר מכילה את כל החיים החדשים שנכפו עלייך, בצורה שהיא נכפתה עלייך. איך הילדים בתוך כל זה? הילדים, את יודעת, הם חיים את זה. זאת אומרת, הם ילדים. הם הולכים לבית ספר, והם הולכים לחברים, והם עושים איתנו, משתפים בכל מה שעובר עליהם, והם בשבתות משתפים קצת יותר. ושרים שירי שבת. שבת, קידוש, מה? את יודעת, זה הפך להיות באמת כאילו החוויה שלנו. מי מקדש? אבא, אני, מי מקדש? את יודעת, אין כל כך אופציות. השבת הראשונה שקידשתי, זה היה באמת אירוע. עכשיו, היה לי חשש מאוד מאוד גדול, זה לקח הרבה זמן. זה לקח כמעט שנה. אז מי היה מקדש בינתיים? הבחורים. הבחורים, חמודי. וההורים שלי, וההורים שבעלי, וחברים. כאילו, התארחנו וערכנו אצלנו המון. ממש קידוש, היה לי הסכם עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, תקשיב, אני, תן לי את הזמן, אני לא עושה קידושים עכשיו, לא קידוש, לא הבדלה, כבד עליי, מורכב לי מדי לעשות את הדברים האלה. אבל באיזשהו שלב משהו בי נפתח והסכים כאילו לקבל את התפקיד הזה. זה לא שאני עושה את זה כל שבת, כן, אני משתדלת פחות, אני לא כזה אוהבת, אבל עדיין, זה עדיין משהו שצריך לעשות אותו. ובאותה שבת ממש אמרתי, אני חייבת להפוך את זה באמת לחוויה. אז הלכתי באותו בוקר, יום שישי, הלכתי לקנות גביע חדש. וכיסוי לחלות חדש.
וקניתי מתנה הפתעה לכל ילד, וגם כל ילד הכין איזשהו קטע פרשת שבוע או איזה סיפור או משהו שהם רצו להגיד. יפה. קניתי עוד גביע לבן שלי, אמנם הוא רק בן 6, אבל רציתי שהוא יהיה שותף. ירגיש. ובאמת כאילו פשוט כל הקידוש, זה היה יכול להיות פדיחה, זה היה יכול להיות כאילו, קצת אירוע מגשדר אחד גדול, אבל זה היה פדיחה אחת גדולה, כי פשוט התבלבלתי בכל הקידוש, הקששתי אותו לגמרי. אז כאילו בהתחלה זה היה מאוד, זה כל אחד מתם תפס את הגרון, ואז פשוט שברננה, הבת הבחורה שלי אומרת לי, אמא, זה לא של היום, זה קידוש אחר, את מתבלבלת. ואז פתאום קראתי שאני קוראת קידוש של שלושת הרגע. אז זה היה כזה, אוקיי, וחזרתי אחורה, ואז באמת קידשתי, וזה כבר, כאילו, יודעת, כלל הצלחנו להעביר את הרגע הזה. וזהו, וזה כבר הפך להיות, כאילו, יש לי כבר את הקידוש שלי, אני, כאילו, זה היה, הוא היה תימני, הוא היה מקדש בתימני. אין סיכוי שאני אצליח לעשות את זה. אני פשוט לקחתי את אבא, פשוט לקחתי את הקידוש של אבא שלי, וגם הבדלה, עם כל מיני, שילבנו כל מיני ניגונים משלנו, וכן, זה פשוט הפך להיות, הם הסתגלו, אני אגיד הסתגלו, וזה נשמע מזעזע, אבל זה הפך להיות מין משהו חדש, נשימות חדשות בהתחלה, ואחר כך באמת הליכות צעדים חדשים, ועם המון הוא. זאת אומרת, הכל על בסיסו, כמעט כל שיר שאנחנו שרים בשבת זה שלו. אתם זוכרות שאבא היה שר את זה, ואתם זוכרות מה היינו, את הקולות השניים שהוא היה מאוד אוהב, את כל הניואנסים שהיו, והדברים שהוא אוהב לאכול, וכאילו, הוא חלק מזה, את יודעת, אני משאירה אותו נורא נורא נוכח בבית, בזיכרונות, וכאילו, יש המון מרחב לשתף ולספר, וגם לכאוב, זאת אומרת, הם כמעט ולא עושים את זה לצערי, אולי כי אני כמעט ולא עושה את זה לידם. למה לא? כי את לא עושה את זה לידם. זה לא יוצא טבעי. לא, לא, את צודקת, זה גם ילדים, מה צריך להעמיס עליהם? נכון, עמוס להם גם ככה. להעמיס עליהם, גם בהזכרות, את יודעת, כאילו, הם מבחירה החליטו שהם לא רוצים לבוא. תמיד בהזכרה הם כאילו מוצאים את עצמם, הולכים לחברים והכל, ולא ממש באים, לא עולים לקבר. ובהתחלה כאבתי את זה, כי זה, את יודעת, בסוף כאילו, עד שבשנה שעברה, יחד עם הבחורים ואושי, הבחורה שאצלי המאממת, החלטנו שאנחנו עושים הזכרה אלטרנטיבית לילדים. זה היה מדהים. כאילו, הם המדהימים האלה, פשוט הכינו לכל ילד תעודה, תעודת גיבור. במה בעצם היית גיבור השנה? זה כאילו, זה ציון דרך בעצם. אז לא עלינו לקבר כי הם לא רצו, וזה כזה, קצת היה כזה אירוע המוני מדי, לא היה להם כיף בהזכרה עצמה. אז עשינו פשוט, עשינו פויקה, עם מדורה ועם זה, והוצאנו תעודות, וכל ילד קיבל תעודה, עם הפתעה, עם מתנה, וכאילו, זה הרגיש, זה היה לי מאוד מאוד חשוב, שהם ידעו שמבחינתי, יש חיים אחרי המוות, אני אגיד את זה הכי פשוט, כאילו, המוות של רזיאל, הרצח של רזיאל, הוא לא סוף פסוק. כאילו, כתבתי פה בפתיחה של הספר גם, שכאילו, הסיפור שלי, שאני מספרת אותו היום, זה התחלתו סוף, אבל סופו התחלה. זאת אומרת, יש פה איזה משהו שהוא מעגלי, והוא חוזר על עצמו כל הזמן, ואני רוצה שהם ידעו את זה. כן, אבל את עדיין, אם את דברת איתי על המשך החיים ויש חיים, את עדיין לא יכולה לדמיין שתתחתני, אמרת, אני ממש לא רואה זה. אני לא רואה קשר ישיר. מבחינתי, כאילו, תמיד שאומרים לי, אני מאחלת לך שתחזרי לחיות, וחזרתי לחיות. לא, זה ברור. אני משוקמת לגמרי, ואני מרגישה שאני לא שורדת. אני בסדר עם החיים שלי. אהבה חדשה או חיים עם זוגיות אחרת, כרגע פשוט אני מאוד, עדיין מאוד נשואה בתודעה שלי. אני עדיין מאוד דפוסה, ואני עדיין לא רואה את זה, לא רוצה בזה, אוקיי? אני קצת לא ממהרת להגיד באופן מוחלט, כי למדתי שאין שום דבר מוחלט בחיים. לא, זה בטוח. אז אני פשוט נותנת לזה את הזמן שלי. את הזמן, בדיוק. ונשארתם לגור בחוות גלעד, בגלל מה שסיפרת, שכולם שם עוטפים וקהילה והם מכירים. באף שלב לא הייתה לי מחשבה לקום וללכת. קודם כל, רזיאל נקבר בחוות גלעד. באותו לילה ממש קיבלנו את ההחלטה לקבור את רזיאל בחוות גלעד ולהקים בית עלמין בחוות גלעד. משהו שהיה מהלך, בהתחלה מהלך מאוד, מבחינתי, מאוד אישי ופרטי, והפך לאירוע פוליטי. כי בעצם בזה שרזיאל נקבר בחוות גלעד, זה שינה את כל התדמית על חוות גלעד, ובעצם שלושה שבועות אחרי הרצח, חוות גלעד קיבלה הכרה רשמית של יישוב במדינת ישראל, מה שאנחנו עובדים עליו כבר את כל שלוש שנים האלה עוד יותר. אז כאילו, זה בוודאי, את יודעת, הוא שם, אז אני לא אלך. וגם יש לי בית שם, ויש לי משפחה וחברים, ולא ראיתי לנכון בשום שלב לקום וללכת. זה הרגיש לי כאילו הכי ברור שזה הבית שלי. תראי, באמת, כאילו, יש לנו פריבילגיה מאוד מאוד גדולה בחוות גלעד. אנחנו כל פתוח, אנחנו חופשיים מאוד, כיף לנו, נעים לנו. אין פחד, אין... לא.
מדהים. לא קיים הפחד, את יודעת, כשקורים, כשיש אירועים ויש מתח גבוה, אז קצת יותר זהירים, אבל ביום-יום אנחנו לא מרגישים, אי אפשר לחיות עם פחד, בינינו אי אפשר לחיות עם פחד. אז כאילו, את יודעת, זה בשגרה, למדנו לחיות באמונה. מדהים. ורזיאל היה חובש, ואז גם את הלכת... כן, בשבעה, רזיאל היה חובש בכיר. והוא היה גם חובש מצטיין, וכאילו, מאוד היה מאוד פעיל במדע, ומאוד אהבו אותו. הוא היה דמות שקשה, קשה לפספס. מאוד מאוד צבעוני כזה, ומאוד שמח, וצוחק, ועושה צחוקים עם כולם. ובאו בשבעה, באו חברים שלו מהחובשים, וכל הצוות של מדע, ומהביטחון שומרון, ורצו להנציח אותו בדרך כלשהי. אז ביקשו בעצם, שאלו אותי מה אני חושבת. אז אמרתי להם שדעתי זה יכול להיות מאוד מאוד יפה אם יעשו קורס חובשים ביישוב, בעילוי נשמתו בעצם, וכאילו ברגע שאמרתי את זה, הבנתי שאני בעצם מתחייבת לקחת חלק בזה, כי... כן, ברור. כי אין מצב שיעשו דבר כזה, ואני לא אוהב את זה. אז כאילו זה היה כזה, אבל בסוף הוא קרא הקורס הזה, והגיעו 30 בעצם, וואו. 30 חניכים, שהיום כולם בעצם נקראים צוות רזיאל. מדהים. ובאמת זה מדהים, אנחנו ממש, אני ממש מרגישה שזה פלוס מאוד גדול, כי עד הרצח, רזיאל היה חובש היחיד. ואז אחרי הקורס הזה בעצם, יש היום 7 חובשים בחוות גלעד, ובאמת זה כאילו, אתה הפך את הדברים להרבה יותר, הרבה יותר, לא יותר, אנחנו הרבה יותר בטוחים בעצמנו היום. טוב, זה חשוב גם. כן. אתם לא בדיוק גרים... כן, נכון, זה נתן משמעות יותר גבוהה. ואם נדבר קצת באמת ככה על הרשתות, מה הדבר שחשוב לך, את מאוד פעילה בפייסבוק, בטוויטר, מאוד פעילה, מה חשוב לך בעצם להעביר, איזה מסר? או שאת יותר מסתכלת על זה בקטע של, אני רק באתי לשתף, אני לא באתי להעביר מסרים. אני חושבת שאם יש מסר סמוי שעומד מאחורי כמעט כל דבר שאני כותבת, זה אל תשפטו אותי בגלל שאני אלמנה. זאת אומרת, תנו לי קרדיט. תנו לי את ההזדמנות. איפה את מרגישה שפיטה? באופן כללי, אני אלמנות טרור, ובכלל, כאילו, כל עולם הטרור הוא... סוג של טאבו, כאילו, יש איזה מין אמפרות קדושות, יש איזה הילה כזה סביבם, לא להתווכח איתם, לא לפגוע בהם, הם קדושים, הם גיבורים, כזה. טוב, את יודעת, אפילו בתורה כתוב, אבל לא, אני לא לצייר נכון, אני לא בא להגיד, אני רק מבקשת, אני, יעל שבח, אפילו לא בשם כל האלמנות והאלמנים, יעל שבח, אני מבקשת, תנו לי הזדמנות להיות שווה בין שווים בשיח הפוליטי, בשיח הסתם אפילו, בשיח הקלאסי, דתי חילוני, תנו לי הזדמנות לקחת חלק בשיח הזה, ולא בגלל שאני אלמנה, אז כאילו כולם יעמדו דום ויגידו, אוקיי, היא דיברה, בוא נקשיב לה. אז זה גם היה חלק מהלשבור את התקרת זכוכית, אז גם עם ההומור השחור שהכנסתי בלי בושה. אני פה מתוודה ואומרת שההומור השחור קיים אצל כל האלמנים והאלמנות. יש לנו קבוצה משלנו, רק שהם לא מעזים אותי. נצאת את זה החוצה. אני פשוט החלטתי שאני לא רוצה להשאיר את זה אצלי, כי אני חושבת שזה פשוט... זה החיים שלי, ואני רוצה שתכירו אותם, אני רוצה שתתנו לי באמת את הזכות להגדיר את מי שאני לבד. בתור לא... בן אדם ולא רק בדיוק. בתור אלמנה, יש לי עוד הרבה וגם, דברים. גם אלמנה, את רוצה להגדיר אותי אלמנה? אין בעיה. אני מגדיר, המילה אלמנה היא איך שאני הגדרתי אותה, לא איך שאת מכירה אותה. זה מה שכאילו אני רוצה לומר. כאילו את ישר, את שומעת אלמנה, וואי כואב, ילדים, זה, כאילו זה הדברים הראשונים שעולים לך בראש, מה עושים, לבד וזה. אני רוצה שתכירי עוד עולם. בשביל זה כתבתי את הספר הזה, יש עוד כל כך הרבה מה להציע. זאת אומרת שמון המון אור בתוך החושך הזה, זה מה שאני באה לומר. יפה. כשמסתכלים מהצד באמת אפשר לראות רק את החושך, אבל דברים שרואים מכאן לא רואים משם, כמו שאומרים. תודה רבה, יעל שבת. תודה שחלק, שיהיה בהצלחה עם הספר אלפא למנה. שיהיה בהצלחה עם הכל. תודה, תודה רבה, תודה ש... יהיה לך כוחות על חלל. זה חשוב. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בתוכנית שלנו הערב, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה. שיהיה לכם לילה טוב.